מה שאנחנו חושבים הוא לא מה שקורה. אנחנו לא יכולים לדעת אף פעם איך הצד השני יגיב אלינו. עצרתי בארומה, קניתי לי סלט, ואז אני באה לפתוח ואני אומרת, רק שלא ישפריץ עליי, רק שלא ישפריץ עליי, רק שלא ישפריץ עליי, כל השמן עליי. עכשיו מה אני עושה? עכשיו היה לי או לחשוב, איזה חרה, איזה מזל חרה, איזה טיפשה, יצחקו עליי, איזה בסה, איזה ביש מזל, אין לי מזל בחיים, היא לא תיקח אותי. ומצד שני גם יכלתי לחשוב, רק לי זה קורה. טוב, בואי תלמדי מזה לאבא, ותעשי מהלימון לימונדה, וזה מה שעשיתי. הגעתי למפגש עם הכתם, קודם כל אמרתי לכולם, שימו לב, אני בן אדם נקי, אבל יש לי כתם על החולצה, כמובן שקיבלתי הצעות מפה עד אלוהים, מה לעשות, שימי סבון, לא, שימי סודה, לא, שימי מלח, זה לא היה המחשבות שחשבתי שיקרה. תמיד זה השערות שלנו על בסיס העולם הפנימי שלי, אין לזה קשר בכלל במציאות, וברגע שאנחנו נדע את זה, החיים שלנו יהיו טובים יותר, התקשורת שלנו עם הצד השני תהיה טובה יותר, האנרגיה שלנו תהיה טובה יותר, כי אם אני חושבת עכשיו שאתם חושבים שההרצאה שלי משעממת, אני אעביר אותה בצורה משעממת, כי זה מה שאני מאמינה, אבל זה העולם הפנימי שלי. אם אני אגיד שמי את הולכת לעשות חיים, לא מעניין אותי באמת מה אתם חושבים, כאילו לא לפגוע בכם, כן, אבל כל פעם שאנשים אומרים לי, אבל התעצבנו עליי, אני אומרת להם, מי האנשים האלה שחשובים יותר מהרוגע שלנו? אנחנו חשובים, וזה מה שאני עושה בקליניקה, אני שמה את הבן אדם במרכז הבמה.